הרב רפי אבות, זין אלול. בוקר טוב. אנחנו במשנה הראשונה עסקנו אתמול בשושלת הזאת של משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים ונביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה. התורה לא, זאת לא המצאה, זאת לא המצאה של כל איזה מישהו שיש לו קצת הבנה ממציא לו תורה משלו, אלא התורה יש לה מסורת שאנחנו יודעים טוב מאוד מאיפה היא מתחילה. אנחנו יודעים שאף אחד לא בא ואומר דברים משל עצמו. אנחנו יודעים שכל רב שמע מפי רבו והעביר את הדברים הלאה. מעידים חז"ל על כמה וכמה מגדולי ישראל שלא יצאה, לא הוציאו מילה מפיהם, שלא שמעו מפי רבם. נכון שכשאתה שומע אז אתה גם מעכל את זה ואומר את הדברים בצורה אחרת, אבל זאת האחריות הגדולה, שכשתלמידים שומעים את רבותיהם הם צריכים לדעת שרבותיהם שמעו את זה מרבותיהם, ששמעו את זה מרבותיהם, שבעצם יש כאן משהו שההתחלה שלו זה משה קיבל תורה מסיני. וכשאנחנו יודעים שאנחנו שייכים לציר כזה ארוך, אז זה קצר מאוד. זה לא ציר של מיליוני שנים, זה ציר של 3,500 שנה. אני יכול לעשות לכם חשבון פה בזריזות ותראו איך הדורות האלה נגמרים בקלות. כל פנים, המעבר הזה מגיע עד אנשי כנסת הגדולה שהם נוכחים בעיניהם במציאות לא פשוטה, שהתורה מתחילה לדעוך, התורה מתחילה לצריך עכשיו אחריות גדולה בכדי שהתורה תתקיים בישראל. אז אנשי כנסת הגדולה עשו דברים נפלאים, אמרו דברים נפלאים, אבל הדבר הכי חשוב שהם עשו, וזה המשנה הראשונה, זה הם דאגו לקיומה של התורה. איך? הם אמרו שלושה דברים. זה החלק השני של המשנה. הבו מתונים בדין, והעמידו תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה. כן, אז אמרתי עוד פעם, אנשי כנסת הגדולה, אפשר להגיד עליהם הרבה דברים נפלאים, ולהגיד הרבה דברים בשמם, אבל כשהמשנה הראשונה במסכת אבות בוחרת לבוא ולהגיד מה עשו גדולי ישראל, הם עשו הרבה דברים, אבל מה המשנה באה לומר? הם דאגו לקיומה של תורה בישראל. איך? הבו מתונים בדין, זה אומר לא לשלוף. לא לשלוף, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הוו של ואלה בפרשת משפטים מוסיף על הראשונות, מה אלה מסיני, יפ אלה מסיני. אין לנו עשרת הדיברות שהם דברים יפים שאנחנו צריכים ללמוד אותם ולהישאר שם. יש לנו גם את ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, שגם הם עבודה קשה, קשה, קשה. וכשאנחנו נפגשים עם דברים של עם נזיקין ושכנים ובעיות בין איש ואישה וכל מיני עניינים, צריך מתון מתון, לאט לאט, לדון את הסוגיה. אומר רש"י בשם הספרי, אז מה אם עשית את זה פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית? אתה כאילו נכנסת עכשיו לאיזושהי רוטינה כזאת שהכל מוכר. זה לא נכון. זה לא נכון.
אתה צריך, אדם צריך לדעת שכשעומד לפניו דין, הוא צריך לדון על משהו, דנים בו, דנים בו מכל צדדיו, בחשיבה, בסדר, בראייה. מה זה עושה? זה מחייב אותך לחזור חזרה אל המקור. אתה לא שולף ואומר, יש מישהו רב אחד שאני זוכר שתמיד שהייתי שואל אותו, הוא ידע את התשובה, תמיד שהייתי שואל אותו שאלות בהלכה, אז הוא היה אומר לי, רגע, אני צריך לחשוב ולתת לך תשובה, או אני אבדוק ואני אתן תשובה. והוא היה חוזר אליי אחרי חצי שעה, שעה וזה, והיה אומר את התשובה, כאילו לחנך אותי, שאני יודע שלא שולפים, לא שולפים תשובה, כי כל דבר זה מתון, זה חשיבה על הצדדים, על המשמעות. והוא מתונים בדין, זה היחס כשאנחנו בוחנים, אומר המהר"ל מפראג, כשאנחנו בוחנים את הצדדים השונים באומה שצריכים להתחזק בקיומה של תורה, אז יש לנו את הדיינים, יש לנו את תלמידי החכמים, ויש לנו את שאר העם. וכל אחד מהם צריך שיהיה לו את המרכיב שיחזק אותו, שיתחזק אצלו. תלמידי החכמים, הדיינים, זה ודאי מעלה גדולה וערך גדול לדיינים בישראל. הדיינים, עיני העדה, הדיינים הביאו מתונים בדין. תלמידי החכמים, לא לעשות בתי מדרש של אליטיסטים של 7-8 תלמידים, לקחת, העמידו תלמידים הרבה. רוצים שהתורה תתקיים, צריך שהיא תתקיים בהמון. כל המון ככל שדי. כלומר, התורה שלנו, מעלתה הגדולה זה שהיא שייכת לאומה, היא לא שייכת רק לתלמידי החכמים הגדולים, היא שייכת לכל אחד ואחד. אז כל אחד צריך לדעת, צריך לחוש את זה. יכול להיות שצריך ללמד, חלק צריך ללמד אותם, אפילו יהיו כאלה שצריך ללמד אותם את הדברים הכי פשוטים, זה לא משנה. משנה שאם אפשר שבית המדרש יהיה בית מדרש שבאים אליו כמה שהיכולת. אבל אם אפשר שהיכולת שבית המדרש תהיה כזאת שאפשר הרבה תלמידים או מעט תלמידים, להעדיף הרבה תלמידים, למרות שאפשר להגיד שהרבה תלמידים פוגע באיכות, מניסיוננו פה בבית המדרש הזה, שברוך השם אנחנו זוכים ואנחנו מלאי תודה לקדוש ברוך הוא על הזכות הזאת, על זה שאנחנו זוכים לכל כך הרבה גדודים של מאמינים עם השנים. אנחנו רואים בעינינו שבאיכות לא רק שלא קרה כלום, אלא האיכות תוקנה והשתפרה וצמחה עם צמיחת הכמות, וזה לא מוכרח להיות שאיכות תהיה תמיד על חשבון כמות. וזה המשנה. אם עושים את הדברים נכון, אז זה המענה השני. והמענה השלישי הוא לעמך ישראל. ועשו סייג לתורה. ועשו סייג לתורה, לא להסיק מסקנות במצווה אחת, לא אראה לכם עכשיו כל מיני מסקנות, אבל אפשר להסיק כל מיני מסקנות מאוד, מאוד משונות, מהלכה ממקום אחד להלכה למקום אחר, אם פה זה ככה, שם זה ככה, חבל על הזמן איזה סלט נהיה מהדברים האלה. עשו סייג, זה אומר, יש לכל דבר, הוא לא רק המצווה בפני עצמה, זה לא רק מה שהתורה אמרה, באים חכמים ובשיקול דעת מאוד מאוד עמוק אומרים, בכדי שדבר מסוים יישאר, בכדי שההלכה מסוימת, בכדי שמצווה מסוימת תישאר, צריכים עכשיו לשמור עליה מכל צדדיה. הרבה פעמים יש לנו שאלות. שאלות, מה עשו, בשביל מה היה צריך, בשביל מה צריך את החומרה הזאת, זה כבר לא שייך, לא רלוונטי. אנחנו צריכים, אני אומר דבר שבעזרת השם אנחנו נקנה אותו יותר ויותר, וצריך ענווה גדולה כלפי אנשי כנסת הגדולה האלה, שכל אחד ואחד מהם ידע עשרות שפות וידע לטהר ולטמא כל שרץ ב-150 צדדים, ידע לטהר אותו ב-150 צדדים, ידע לטמא אותו. הם ידעו את כל המציאות, ידעו את כל השפות, ידעו את הכישופים, ידעו אלף דברים, ידעו כל כך הרבה דברים.
בסוף בסוף הם באו ואמרו, לטובתנו, אתם רוצים שדבר מסוים יישמר, תדעו לכם שצריך גם לבנות לו גדר. וזה להמון. וזה מה שהמהר"ל אומר, זה מיועד להמון, זה מיועד לנו. צריך לדעת את האחריות הגדולה שלנו לקיום התורה. אנחנו לא דיינים גדולים, אנחנו גם לא תלמידי חכמים גדולים, אנחנו שייכים לעמך ישראל, ואנחנו רוצים לדעת להקפיד על שייכותנו ללימודה של, לקיומה של תורה, אז צריך לדעת שיש לנו אחריות לא רק למה שהתורה אמרה, אלא גם מה שחכמים אמרו ודייקו וסידרו בכל אחת מההלכות. בוקר טוב ויום טוב לכולנו וברכה רבה.